שמך הגדול, שומר תרופי דעת, אציל העזור!
זו קליפה חיצונית. היא דקה. זה האיש שנלחם והושפל ודוקה. זוהי קליפת הנוסע בים. נאמר כטעם פרגינט, טעמה המר. זה דומה לכתר. הבל הבלים. אין טעם אפילו לבזבז במילים. וזה הנביא. סרחון של שקרים, יודע אני. בגללו זולגת דמעות עיני. זו השכבה הרכה, הנדבקת. האדון שחי גם בטוב, גם בשקט. שכבה על שכבה על שכבה. אין קץ ואין סוף. מתי הגרעין יופיע סוף סוף? עד לב הבצן, ומה יוותר? רק קליפות קטנות יותר ויותר ויותר. משונים חיים, מפלצת פלאים. הגורל הוא ממש כמו משחק מחבואים. נסה לתופסו, ובידך יישאר האפס, או איזה דבר אחר. הבקתה, בתוך יער זה, דומה כל דבר כאילו אי אז ראיתיו כבר. הנה, כבר הכל מוכן לחג. נערי הטועה במרחק. אני מחכה. אחכה, כי הבטחתי לך. כאן אחת שזוכרת ואחד ששכח. זו חיכתה נאמנת. זה בגד, הלך. אמת החיים, אין עוד שביל עד ביתי. אימת לבבי, כאן הייתה ממלכתי. כבכי של ילד, קול קורא מן השלכת. איזו פקעת מתגלגלת. מחשבותיך אנחנו, האומנם היטב חשבתנו, על רגליים בהן הלכנו, האומנם הצבת אותנו? הבקעות, כנס הרוח בכם, התאמרו להכשיר את אביכם? הנה אנחנו, דמעותיך, כטל נדבות לא נרד מעיניך, קפא לבבך, ואתה לא שמעת. אני שפכתי דמעות שליש, ולבסוף כל חיי היו עזק ביש. מעשיך אנחנו, אשר לא עשיתנו, מלב נשכחנו, והרוח שברתנו, וביום הדין עוד נופיע כולנו. היזהר